אה, ג'רבי, מה קורה? אני בסדר, קיבלתי את היוגורט החדש שלכם. נו, ואהב? עוד לא טעמתי, אבל תקשיבו, מה זה הגזמתם? עוד טעם חדש של גו, אננס עכשיו? לפני שנייה היה בננה קרמל, ואז מלווי, ואז דובדבן. וואו, זה טעים. חדש, גו עם אננס, 20 גרם חלבון ו-BCAA להגברת אפקטיביות האימון. גו, נקישות, מנצחת הכל.